בהתחלה חשבתי שהעולם בכף ידי. אבל ככל שהמשיך הקורס הבנתי כמה העולם גדול וכמה אני קטן. לפתע נחרדתי. לא ידעתי איך אני אמור לשאת ולהוביל את המסע הגדול הזה. אך מלאכים שומרים האירו לי את העולם באור אחר. וכך יצאתי אל המסע. בדרך למדתי שלעולם הזה נקודות מבט שונות. ואם לומדים לעבוד יחד ולשתף, הנטל אינו כזה נורא. עם הזמן, העולם הפך להיות לקסם חדש שניתן להביט בו. ולקראת הסוף הבנתי, אני חלק מהעולם הזה. וכעת, יש להמשיך הלאה, להוביל ולהוכיח שאפילו השמיים אינם הגבול.